אז מה אתה עושה? ניתן להוכחה של ייצור כזה, הוא ריצוף על בסיס מעורב סינתטי. ההגמל שלו נשחק, לכן ביצע השחזה, השפלה והשרפה של פוליגת מונריון. לכן ניתן לנטש על ידי ריצוש עם מכונה וברזלית, שחומר על ריצוש למטה השחזה ועוקפת את הלבל השפוף ומסמיסה את הריצוש. שימו לב, על ידי ההחלטה אנחנו גומרים לעצם להסתפל, להחליט ולהבריך. יש שיטה פונקציונלית שניתן, שימו לב, לראות חומר נוזלי על בסיס שעבה פקטוריולית שמצפונה מהעץ הירוק ומאפריקה. זה חומר מאוד מיוחד שמורכים אותו. שימו לב את המריחה. זה חומר מיוחד על בסיס פקטוריולי, על בסיס מסטיק. אנחנו מורכים את ה-WL ES מסטיק על רגדי הלוח. שימו לב על המשטיק. המריחה, ובדי הלוח, סופכים את החומר הגלם, שימו לב את הסופכה, ובכך מראים לאבן את הרבות של אותה ברק, הטוסטורגני, שימו לב, ואנחנו דוגיות. אנחנו נוצרים את זה, כמובן, שימו לב, להתייבש לשעה, בזמן שזה התייבש שעה, אנחנו פונים לצד היבש, ונותנים ליטוש על ידי ברזלית, על ידי ברזלית, שימו לב, לאחר שהתייבש, מוכרים על ידי ברזלית, ומעקים את חומר הגלם לתוך האבן ומחזירים את חומר הגלם פנימה ווואלה, זה התוצאה. שימו לב, אבן פסטני, פסטניאני. וכך שיעור היסטוריה על שיש, עיבוד שיש והשחזתו. תודה ונשתמע בשיעור.